התוכנית שתראו הערב שונה מכל מה שאתם רגילים לראות על מסך הטלוויזיה שלכם. כיום בתוכנית אתם תעברו מהצד של הצופים לצד שלי. אתם תראו את כל התוכנית דרך העיניים שלי. אז אם תהיתם איך זה מרגיש להיות אומן חושים, או מה אני רואה שאתם לא רואים, היום תקבלו את כל התשובות. כמו בכל התוכניות שלי, המשתתפים בתוכנית אינם שחקנים או משתפי פעולה, ולא היה להם מושג לתוך מה הם נכנסים. ואתם גם תראו את זה. אני מזכיר לכם, לכל מה שאני עושה יש הסבר הגיוני. לא על טבעי, לא כוחות, הכל מתחיל ונגמר פה. אז תחזיקו חזק, קוד רגע, אני הולך להפוך לבלתי נראה, ואתם תיכנסו לתוך הראש שלי. הולך להיות פסיכי לגמרי.